שלום לכם. אני אנסה לשכנע אתכם בשלוש נקודות. היא השיגה אותי כבר מספיק. שלוש נקודות. נקודה ראשונה, בניגוד למה שאמר חגי, חברי הטוב, שהנוסח הנוכחי של הסעיף הוא פי אלף יותר גרוע מהנוסח הקודם. התזה השנייה שאני אנסה לפחות לטעון, שהסעיף הוא לא חוקתי, גם לפי הדוקטרינה, ונדבר עליה, תיקון חוקתי בלתי חוקתי. והתזה השלישית שאני אנסה אולי לטעון, שהסעיף הזה נכתב לא ברוח הציונות, אגב הקלאסית החילונית, הוא נכתב בדמותה ובצלמה של הציונות הדתית, גם של המכון אסטרטגיה ציונית, גם פורם קהלת. אז בוא נתחיל. אני לא הוצאתי את ה... איפה? איך אני מסיים פה את ההצגה? שנייה, סיים. לא, אל תיגע. יוסף, בסדר. אל תשכח, גם אני מהנדס מחשבים מהטכניון. טוב. כן. אגב, מי שלא יודע, יוסף הוא גם אח של חסן מעדאלה, אז... כן. אז בואו נסתכל על הנוסח של הסעיף. בואו נסתכל, נראה את הנוסח של הסעיף. הסעיף אומר כך: המדינה רואה בפיתוח ההתיישבות היהודית ערך לאומי, תפעל על מנת לקדם ולעודד את ההתיישבות היהודית. זה דבר אחד. בואו נסתכל רק גם על הנוסח המקורי שהיה. הנוסח המקורי, סעיף 7ב, שחגי אמר שהוא גזעני, אגב גם חגי מסכים שהוא היה סעיף לא טוב. המדינה רשאית לאפשר לקהילות, לרבות בני דת או לאום אחד, לקיים התיישבות קהילתית נפרדת. כלומר, אם יהודים רוצים להקים יישוב, ערבים להקים יישוב, זה מותר להם. לפי החוק אמרו זה לא בסדר. מי התנגד אגב? גם היועץ המשפטי התנגד, גם היועץ המשפטי של הוועדה שהכינה חוק התנגדה, וגם נשיא המדינה התנגד. נשיא המדינה שלח מכתב בזמנו ליועץ המשפטי של הוועדה ואמר, תראו, אני מבקש להפנות מבטנו פנימה לתוכי החברה הישראלית, האם בשם החזון הציוני אנו מוכנים לתת ליד לאפליה והדרה. אגב, מעניין שהנשיא במכתב שלו דיבר על אפליית דרוזים, הדרת דרוזים, הדרת חרדים, הדרת להט"בים, ולא דיבר על דווקא על הדרת מי? הדרת ערבים. אז בוא נגיד, זה הסעיף. עכשיו בוא נראה איך אנחנו מפרשים את הסעיף הזה. מבחינה לשונית, כשאומרים אני רוצה לקדם התיישבות, מה זה התיישבות? או שהתיישבות כשם תואר, ואז בעצם אני מקדם יישובים, או התיישבות כשם פעולה, ואז אני בעצם מקדם יישובים, או יישוב היהודים. ולכן יש כאן שתי משמעויות שאין בלתם, חגי, אין בלתם. הראשונה היא שהמדינה רואה בפיתוח יישובים המיועדים ליהודים בלבד ערך לאומי, והאפשרות השנייה שאולה היא, המדינה רואה ביישוב היהודים ערך לאומי. הקמת יישובים ליהודים או יישוב היהודים. זה השתי המשמעויות. ועכשיו דיברנו או שאלנו איזה השלכות או איזה שימושים המדינה יכולה לעשות בזה. לעניין הזה אני אבחין בין יהודה ושמרון והקו הירוק. ונתחיל דווקא ביהודה ושמרון. אגב, אולי שאלה האם החוק הזה חל ביהודה ושמרון. חגי בדיוני הוועדה ב-16 לחודש אמר משפט בשתי שניות. אף אחד לא שם לב אליו. ורציתי באמת להקליט ולהציג כאן, הוא אמר דבר כזה: כשם שחוק יסוד כבוד האדם וחירותו חל ביהודה ושמרון, ככה הנטייה היא והפרשנות תהיה שהחוק הזה חל ביהודה ושמרון. אז מה יעשה המדינה ביהודה ושמרון? תקדם יישובם של יהודים, תקים התנחלויות. זה בדיוק המשמעות של הסעיף. הסעיף הזה בעצם מכשיר הקמת התנחלויות בתוך שטחי יהודה ושמרון. אגב, שני דברים הם יעשו. אחד, זה יכשיר הקמת התנחלויות חדשות, והרבה יותר חשוב, זה יכשיר כבר התנחלויות קיימות. חגי דיבר על התנחלויות שהוקמו על מקרקעי מדינה. יש היום ויכוח לגבי התנחלויות שהוקמו על מקרקעים פרטיים של פלסטינים. והוגש, עבר חוק שנקרא חוק הסדרת ההתיישבות. אני מקווה שרק אני אצליח. נו, אני רוצה את השקף הזה. זה. עבר חוק יסוד הלאום וחוק הסדרת התיישבות ביהודה, שמכשיר התנחלויות, מאחזים בלתי חוקיים על קרקע פרטית. הוגשה עתירה, בין היתר אני חושב על ידי עדאלה.
ואז מה הממשלה חשבה לעשות? הממשלה חשבה לעשות שימוש בסעיף 7 לחוק ההתיישבות, לחוק היסוד הלאום, סעיף ההתיישבות, כדי להכשיר את החוק הזה. נכון, הם נסוגו. כי מה רצו להגיד? רצו להגיד שקידום יישובם של יהודים בכל רחבי הארץ, לרבות היהודה ושומרון, זה ערך לאומי, ואם זה ערך לאומי, אז מוצדק אפילו להפקיע קרקע של פלסטין וקרקע פרטית. אין שום בעיה. אז יש שימוש אחד בתוך יהודה ושומרון. אבל אפשר לעשות שימושים, הרבה שימושים בסעיף הזה, גם בתוך שטחי המדינה, ואני אגיד איזה שימושים המדינה יכולה לעשות. אחד, ליישב יהודים בקרקע של נפקדים. ואם יישבו יהודים בקרקע של נפקדים, זה בעצם יסתום את הגולל על החזרת הקרקעות לנפקדים, ואם זה יסתום את הגולל על החזרת קרקע לנפקדים, זה יסתום את הגולל על זכות השיבה. נקודה. שנית, אגב, חיים פרופסור זנדברג כותב על זה הרבה, הקרקע היום היא על שם רשות הביטוח, למרות שיש תקנת שוק לרשות הביטוח, אבל כמוני כמוך יודע שרשות הביטוח היא פיקציה והרצית על זה. זה אחד. שנית, יישבו יהודים בקרקע שהופקעה מערבים. ולמה שיישבו יהודים שהופקעה מקרקע של ערבים? אגב, גם אני מדבר על קרקע של רשות הביטוח משנת 53 על פי חוק חרם, כי אם המדינה לא תיישב יהודים, יבוא ערבים ויגידו, הפקעתם בשנת 53, מטרת ההפקעה לא מומשה, לא יישבתם, ולכן מה צריך לעשות? לבטל. והיה פסק דין של מגידו, שמצאנו, אני תושב במלפחם, הופקעה מאיתנו 34 אלף דונם על פי אותו חוק משנת 53, מצאנו במקרה איזה 400 דונם ככה עבודים שכביכול לא היו בתוך מפת ההפקעה, הלכנו לבית המשפט העליון, בית המשפט העליון אמר לזה הוא הפקע, אז אמרנו אבל אין כלום, אין יישוב שם. אמרו לו יש יעור, יש עצים, ויעור זה בגדר מה? זה גם בגדר, התיישבות. איזה שימושים עוד יש? ועכשיו זה השימושים העיקריים. השימוש העיקרי בחוק ההתיישבות יהיה, כפי שאמר חגי בדיוק, לא צריך. השימוש העיקרי זה ליישב יהודים באזורים מסוימים כדי להפוך לרוב. וזה בדיוק מה שאמר חגי. להעתיק אזרחים יהודים לתוך אזורים, למשל לנגב, לגליל, על פי אינטרסים לאומיים, להפוך אותם לרוב ולמנוע בעצם יצירת איזה רוב? רוב ערבי. זה בדיוק המטרה של הסעיף. ואז אם אני אקרא בכתביהם של האינטלקטואלים, והזכיר גם חגי את פרופסור גבזון שהייתה פה, למה שהיהודים צריכים להיות רוב? אני האמת קראתי ולא האמנתי. אומרים כך, תראו, אם יהיה רוב יהודי, וזה כתוב, זה כתוב במאמרים, אם יהיה רוב ערבי, נניח בנגב, בגליל, הם יהיו אלימים. יהיו שם אלימות, יותר מדי תהיה אלימות, ולכן צריך להטמיע אותם ושיהיה שם רוב יהודי. עוד סיבה, אם יהיה רוב ערבי ויהיה רצף טריטוריאלי, וזה אמר חגי, אנחנו צריכים, יהיה רצף טריטוריאלי של יישובים ערבים, אנחנו צריכים שם לטעת יישובים יהודים כדי מה לעשות? לקטוע את הרצף הטריטוריאלי. אבל למה לקטוע? כי יש חשש שהערבים האלה, האויבים, יתבעו אוטונומיה וירצו להסתפח לאיפה? למדינות, השכונות, והאמת היא המניע אולי, אולי המניע, ומי שאמר אותו פעם, זה פשוט מחוסר רצון לראות ערבים כרוב. אני לא רוצה לשמוע את המואזין יקריא את התפילה, אני לא רוצה. אני רוצה להיות ביישוב שיש בו רוב יהודי. אז בוא נראה. אז לפי הסעיף הזה בעצם השימוש העיקרי זה לעודד יישובם של יהודים ולהפוך אותם לרוב. איך לעודד? איך אני יכול להביא יהודים מתל אביב לגליל? אז בוא נראה. אני אשלם, עכשיו אני מדבר על האמצעים לעודד יהודים, לשלם להם אולי כסף, תבוא, לתת להם תמריצים בחינוך, לתת להם תמריצים בתעסוקה, לתת להם תמריצים במיסוי. ועוד משהו, להקים לכם יישובים ליהודים בלבד, הרי כדי להביא אותם לגליל, הם יבואו רק אם יהיו לי מה? רק אם יהיו לי יישובים ליהודים בלבד. וגם ליצור תשתית משפטית שתאפשר את כל ההפרדה הזאת. זה המשמעות של הסעיף. זה בדיוק המשמעות של הסעיף. ולכן, אם אני משווה עכשיו, לאחר כל מה שאמרתי, אם אני משווה בין הנוסח של הסעיף הקודם, לבין הנוסח של הסעיף הנוכחי, על פי כוונת יוזמי החוק, נו מה יהיה? גם הוא נגדי? הנה, הסעיף הקודם אומר כך,
המדינה רשאית לאפשר לבני לאום יהוד, אחד, יהודים וערבים, להקים יישובים קהילתיים. מצד שני, הסעיף היום, סעיף 7, הוא יהיה כך. המדינה רואה ביישוב יהודי בכל כחלקי הארץ ערך לאומי, והיא תעודד יישובם של יהודים באזור מסוים למטרות ציבוריות, כגון מניעת רצף טריטוריאלי ויצירת רוב. לשם כך, המדינה תקצה משאבים לאותם יישובים. זה בדיוק המשמעות של החוק. ואם מישהו חושב שאני קצת הוזה, אני רק הבאת לכם כאן שני סרטים של 40 שניות כל אחד, לשני חברי כנסת, שהם היו יוזמי החוק העיקריים אגב, שלא תטעו. אלה הם היו יוזמי החוק, ותראו מה הם אמרו. הנה, נשמע קודם כל את סבוד. ישראל תישאר מדינה יהודית, מדינתו של העם היהודי ומדינה יהודית. ואני מצהיר בזאת שהעיר אפולה תישאר עיר יהודית, ושהעיר נצרת אלית תישאר עיר יהודית, ושבגליל יהיה רוב יהודי, ואנחנו נעשה בעזרת השם הכל, את כל מה שצריך הכל, כדי שבגליל יהיה רוב יהודי, מכיוון הכל. שהמושג מדינה יהודית, וזאת אגב ההצדקה, זאת אגב ההצדקה לחוק השבות, חוק השבות, שמה לעשות מחלה, התשובה כן, התשובה כן. מה שזה יאפשר למדינה, למשל הממשלה לקבל החלטה שאומרת את הדבר הבא, אנחנו הולכים להקים עכשיו עוד שורה של מצפים חדשים שהמטרה שלהם היא להעביר ולייצר מצב שבגליל יחזור להיות רוב יהודי בניגוד למציאות שנוצרה שם כתוצאה מחוסר היכולת לפעול בגלל הפסיקות האלה של... שלוין, תבנה רכבת, לתת תמריצים, תבנה מקומות עבודה, לעשות את כל הדברים האלה, תיתן קרקע זולה, אנשים ילכו, זה מה ש... יופי, אז בזה אני מקווה שסיימתי את החלק הראשון להראות לכם שבעצם, כן, להראות לכם שבעצם הסעיף הנוכחי הוא הרבה יותר גרוע מנוסח הסעיף המקורי. עכשיו לתזה השנייה. החלק השני של מה שאני רוצה להראות, שהחוק הזה לא יכול לעמוד. הסעיף הזה הוא בלתי חוקתי וצריך לבטל אותו. ואני אגיד בקצרה, איך בית המשפט העליון, יש ויכוח היום אגב, זה, אני לא שומע את זה. יש ויכוח היום האם בית משפט עליון יכול לבטל חוק יסוד. אין מחלוקת שבית משפט עליון יכול לבטל חוק אם הוא נוגד חוק יסוד. מתעורר ויכוח אם בית משפט עליון יכול לבטל חוק יסוד. אפילו איילת שקד אמרה, איך יכול להיות שבגץ בכלל לא דחה את העתירות על הסף, הרי זה חוק יסוד ולבית המשפט העליון אין מה לעשות, סמכות. אבל מי שיקרא את הפסיקה נכון, יש מקרים חריגים בהם המדינה יכולה לבטל חוק יסוד מכוח דוקטרינה שנקראת תיקון חוקתי בלתי חוקתי. כלומר, אם חוק היסוד הוא בעצמו בלתי חוקתי מבחינה מהותית, אז הוא יבטל אותו. ומתי יבטל אותו? אם הוא פוגע באושיות של הדמוקרטיה. אז בואו נראה, האם החוק הזה, כפי שאני רואה אותו, הוא פוגע באושיות הדמוקרטיה? נתחיל. אחד, אם אני אומר שהסעיף הנוכחי הוא הרבה יותר גרוע מהסעיף הקודם, והסעיף הקודם בהודעת אפילו יזמי החוק הוא לא בסדר, הוא גזעני, צריך לבטל אותו, אז קל וחומר. אז גם הסעיף החדש צריך לבטל אותו. שנית, סעיף ההתיישבות בעצם, כפי שאני מפרש אותו, גורם לאפליה של הערבים בכל תחומי החיים. כי למה? אם אתה נותן תמריץ בחינוך, אז זה בחינוך. אם אתה נותן תמריץ בדיור, אז בדיור. אם אתה נותן תמריץ בקרקע, אז בקרקע. אם אתה נותן תמריץ בתעסוקה, הוא מפלה ערבים לא רק בהתיישבות. אגב, זה לא סעיף התיישבות. זה לא סעיף התיישבות, זה סעיף שנקרא סעיף העדפה לאומית של היהודים. והיה פסק דין אחד של עדאלה בנושא העדפה היהודית של לימודים, של יהודים. ברגע שאתה מכריז על יישוב כיישוב יהודים בעל שצריך לעודד אותו, אתה נותן לו העדפה לאומית לכל אורך הדרך על כל התקציבים. שנית, וזה הרבה יותר חשוב, זה לא רק עניין של אפליה. הרי התקציבים מוגבלים. אם אתה נותן תקציבי חינוך ליישוב יהודי, אתה גורע מיישוב ערבי. אם אתה נותן תעסוקה ביישוב יהודי, אתה גורע מיישוב ערבי. ולכן זה לא רק עניין של אפליה, זה פגיעה בזכויות עצמן, זה פגיעה בזכות לדיור, זה פגיעה בזכות להתיישב, זה פגיעה בזכות החינוך, זה פגיעה בזכויות עצמן. זה חוץ כמובן מתחושת העלבון, תחושת ההדרה, תחושת הפגיעה ברגע שאתה מקים יישוב לבדם. אני לא רוצה להיכנס כרגע לסעיף ההתיישבות, הוא גזעני או לא. בסדר. אני לא רוצה להיכנס, טוב, אני אדלג על זה לפחות. אני אגיד מה ההשלכות המשפטיות של סעיף ההתיישבות. אחד, הוא יבטל, אני לפחות הפסקתי לספור, עשרות פסקי דין שדיברו על השוויון. פסק דין של העדפה הלאומית, הוא יבטל אותם. הוא יבטל חוק ועדות קבלה, כי ועדת חוק ועדת קבלה, מה אומר לך? שאסור להפלות מטעמי לאום דת. ועכשיו מה אתה אומר? תקים יישובים.
רק מבוססים על לאומי דת. הוא יבטל את קעדן, ועוד איך הוא יבטל את קעדן, זה בדיוק הייתה המטרה שלו. ואם תשמע את כל יוזמי החוק, הרי מה קעדן אמר? אסור לחלקים יישובים רק ליהודים בשביל היותם יהודים. אבל פה אומר לך, מותר לחלקים יישובים רק בשביל היותם יהודים. למה? כי אני רוצה לעודד יישובם של יהודים על גבולות הספר ובאזור הנגב והכלי. זה בדיוק מה שאומר החוק. אגב, הוא גם משפיע על המשפט הפרטי. אנחנו נגיע ליום מסוים שבית משותף יגיד, אני לא מכניס ערבי, כי זה מכוח חוק הלאום. ותודה לך חגי ואמרת, אם אני עושה משפט השוואתי למדינות העולם, אין לכם. ולא במקרה, אפילו המדינות הלאומיות ביותר, הלאומניות ביותר, שמגדירות את עצמן כמדינת לאום, אין ולא תמצא מדינה אחת שיש בסעיף התיישבות לטובת לאום. נכון, הבאת 16 מדינות שדיברו על סעיף התיישבות לכל האזרחים. תגידו, אנחנו רוצים לקדם התיישבות לכל אזרחי המדינה. אתה יודע מה? אתה רוצה לאבות את הגליל כדי שלא ייקרע מחבל הארץ? קח אותי גם. תתמרץ אותי גם. תביא את היהודים מתל אביב, קח אותי. קח את הערבים מהגליל, תתמרץ אותם כדי שילכו לאיפה? לתל אביב, ואז יש לך פחות שרוב ערבי. כן. ולכן, לאור כל מה שאמרתי, אני חושב שהסעיף הזה הוא בלתי חוקתי וצריך להתבטל. אם תתני לי דקה, טענה מאוד חשובה, דקה. הטענה השלישית שאני ארצה לטעון אותה, וכבר עכשיו אין לי את הזה, איך נכתב סעיף כזה? סעיף כזה לא מייצג את הציונות החילונית. אני לא, כמובן אני לא ציוני, אני רחוק מלהיות ציוני. אבל אם אני אלך לג'בוטינסקי, וחבר הייתי מציג את זה כאן, ג'בוטינסקי אומר, אסור שתהיה חוקה שיש בה מאפיינים למויים. מספיק שיש רוב יהודי. אז היא לא מייצגת את הציונות החילונית הקלאסית. זה גם לא מייצג את הציונות החילונית, אגב, החדשה, ההיררכית, ההגמונית, למעט אולי רותי גביזון שכתבה על זה משהו. האמת היא, אם אנחנו חושבים טוב, זה מייצג את הציונות הדתית. הציונות חילונית, לדעתי, גמרה את תפקידה מרגע שקמה המדינה. אין יותר ציונות חילונית. מי שלוקח עכשיו את המשכות, תסתכלו, תלכו לוועדה שבה נחקק החוק, הוועדה המשותפת, כולם שם, כל האינטלקטואלים, כל המדברים, כל חברי הכנסת, כולם חופשי כיפה, זה ציונות דתית. ואיך זה מתקשה לי שזה ציונות דתית? ועכשיו אני לא רוצה להרחיב, כי באמת אין לי זמן לזה. אין לי זמן. היה עוד תיקון בחוק. הרי החוק הזה תוקן יומיים לפני, הסעיף הזה תוקן יומיים לפני חקיקת החוק. היה עוד תיקון שלזכות ההגדרה העצמית, הייתה זכות הגדרה עצמית, תרבותית, טבעית לעם היהודי, הוסיפו מילה דתית. מהרגע שהוסיפו מילה דתית, כל החוק הלך לכיוון של הציונות הדתית. ואיך הציונות הדתית מתייחסת לארץ? הם אדוני הארץ, הם בעלי הארץ. ואנחנו הערבים, איפה, מה אנחנו נמצאים, מה המעמד שלנו? אם הם בעלי הארץ, בפרשת לך לך של אברהם, לך לך הם בעלים, אז מה אנחנו? או אנחנו גזלנים, או פולשים, או לכל היותר אורחים. ככה החוק מתייחס אלינו. משפט אחרון וסיימתי. טוב, תודה. תודה לכם.